ולמה זה נכשל. אנחנו יודעים איזה משהו מאוד שטחי, אולי אפשר לראות את זה קצת יותר עמוק. טוב, אני אצפה. הערב אחרי החדשות כמובן, המקור. אביב, תודה. תודה רבי. כן, זה לקח זמן, לא היה ברור אם זה יקרה אי פעם, אבל אחרי 100 שנה של חיפושים ארכיאולוגיים נמצאו בעיר דוד שרידים של מצודה בת כ-2000 שנה, למעלה מ-2000 שנה, עוד מהזמן שהיוונים שלטו על בית המקדש. שימו לב לתמונות. מי שנמצא שם הוא דורון בן עמי מרשות העתיקות. שלום. ערב טוב, רפי. טוב, אז אפשר להגיד, הגיעה סוף סוף בשורה אחרי 100 שנים של חיפושים. סוג של. התגלית שאנחנו כבר 6 חודשים פחות או יותר ניצבים לפתחה, גרמה לנו לא מעט התרגשות. התרגשות קודם כל בזה שאנחנו מצליחים להתחבר אל תוך ההוויה הקדומה מאוד של ירושלים. אתה יודע, אנחנו חופרים פה כבר 9 שנים, אנחנו עוברים כספר פתוח פרק אחרי פרק, כמובן מתחילים מהמאוחר, יורדים לאט לאט לקדום, וכשמגיעים לקדום אז דווקא ההפתעות הגדולות כנראה מחכות לנו בסוף. וכן, אנחנו, כפי שאמרת, תגלית שמרגשת אותנו משני אספקטים. קודם כל, אנחנו מדברים על ביצורים בירושלים, בגבעת עיר דוד. דבר שמספיק להעלות אותו על דל שפתנו, אז כל חבורת הארכיאולוגים שמתעסקים בחקר ירושלים כבר מבינים שיש פה איזושהי תגלית מרעישה. בעצם העובדה שאנחנו מצליחים למקם אותה על ציר הזמן בכלל, וגם לחבר אותה לאיזשהו סיפור היסטורי, די בדברים האלה כדי באמת להוציא את המתוק מהאז במקרה הזה. בוא נדבר רגע על הרקע ההיסטורי. אנחנו במאה השנייה לפני הספירה. נכון מאוד. זה אנטיוכוס בתקופת החשמונאים. נכון, שם במצודה. עכשיו, מיקומה של אותה חקרה שאנחנו שומעים עליה גם בספר מכבים א' ואחר כך גם יוספוס, הייתה אחת השאלות הפתוחות שהארכיאולוגיה השאירה אחרי 100 שנות ארכיאולוגיה בירושלים. אין הרבה שאלות שנותרו פתוחות בנוגע למיקומים של המבנים הבולטים בנוף של ירושלים לאורך התקופות. זאת הייתה אחת השאלה שנותרה פתוחה. בקיצור, הלך החניון שם, אוטוטו נוכל לבקר שם במצודה ולצפות בשרידים. שרידים של חומה, של מגדל עצום, חלקלקה, שזה איזשהו אלמנט עשוי עפר ואבנים משופע, שמרחיק עוד את התוקפים מכיוון הביצורים עצמם, וכל זה זרוע בהמון המון המון מטבעות מהתקופה הזו, שמלמדים אותנו גם איפה אנחנו יושבים בציר הזמן, המון ראשי חיצים, אבני קלע, שהם נורא טיפוסים לתקופה, רק לתקופה הזו, והנה, אנחנו חוזר לשאלה שלך, כן, ההתרגשות היא באמת, אף על פי שזה לא נראה, אבל התרגשות עצומה. דווקא נראה. דורון בן עמי, מנהל החפירה שם. תודה כמובן ששוחחת איתם. תודה לך, רפי. שנה רביעית ברציפות שג'ימי קימל, המגיש האמריקאי הכל כך מזוהה,